תראי איך את אוכלת. בואי. כן. בואי אליי. אליי. כן. פה לכדור? טוב, זה קרוב מדי. הנה. יאללה. נוגה. נוגה. כן. נוגי. יאללה נוגי. בוא נבוא לך מהצד. יפה מאוד. יפה מאוד. ועוד לא בת 6 חודשים. רגע, אולי מהצד הזה. הנה. ככה רואים טוב. יאללה, שחקי אותה. יפה מאוד. לאן את הולכת? ועליי? כן, מתוק. נשיקה. נשיקה. כן. כן, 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 כן. אל המצלמה. וואי, איך זה מעניין. שואו, שואו, וואו. לגעת, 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 לגעת. יפה מאוד, הגעת מאמית. כל הכבוד, כל הכבוד. את מתוקה. את מתוקה, תקשיבי. המצלמה, זה מה שאת באה עליה. הנה, קחי קצת.